יש לו עוונות, אין לו עוונות, יש לו זכויות, אין לו זכויות. היהודי הזה ניצח את מידת הדין האכזרי. הנקודה הזאת נקרא בתורה פיס, שלום, שלום. אם יהודי יודע לאחוז את מידת השלום, מידת השלום פירושו אין לו מריבה, קטטה, מחלוקת, פדה, שום עבר שעברה. מכל הכיוונים שלו, מכל הרדיוס שלו. שכנים, אישה, ילדים, אחים, אחיות, נעלים, עובדים. לא משנה מה עשו לו, מה עשקו אותו, הוא לא רב עם אף אחד. הוא לא נותר לאף אחד. הוא לא מחמיץ פנים לאף אחד. הוא מקבל שזה רצון השם. היהודי הזה לא יהיה לו שריטה כל החיים שלו. לא משנה מה מצב הזכויות שלו, מה מצב העוונות שלו. את הדברים האלה אמר מורנו ורבנו החתם סופר בספרו תורת משה, בפרשת משפטים. אומר רבנו החתם סופר, כתיב בפסוק, בורא ניב שפתיים, שלום שלום לרחוק ולקרוב, אמר השם ופתיל. אומר רבנו חתן סופר, חתן סופר היה יהודי ענק בדורו, רבה של פרשבורג לפני כ-250 שנה. בא לאזור אליהו הנביא, בא לנחם אותו כשאימא שלו נפטרה. שאלו אותו, למה אתה לובש בגדי יום טוב כשאימא שלו נפטרה, לובשים בגדי אבלות? אמר להם, מה, לא ראיתם את בא לאזור את אליהו הנביא שבא לנחם? יעיד החתן סופר על אמא שלו שהיה בן יחיד שלה. בהספט של אמה החתן סופר לא עשה אלוהים דבר בעולם בלי לידע את אמא שלו. אמא שלו לא היה עושה אלוהים דבר בעולם בלעדי. כמו שכתוב, השם אמר המכסה אני מאברהם אשר אני עושה. זה רבנו החתן סופר. מעניק חמה בקומתה. מספר על החתן סופר סיפורים, הזמן נפלא והם הלוי. ואומר רבנו החתן סופר בדלת, אני קורא לרבן לשונו מילה במילה, תדעו לכם, תחרטו את זה בלב, תחרטו את זה במוח, תחרטו את זה בעצמות. מי שלא רוצה להתקרב לבתי חולים, מי שלא רוצה לראות רופאים, מי שלא רוצה להיכנס ל-MRI, מי שלא רוצה CT, מי שלא רוצה שברים, שיזכור את הדברים האלה כל החיים שלו. אומר רבנו החתן סופר, שיל שלום, שלום לרחוק ולקרוב, אמר השם רובתי. מוכח מזה הפסוק, שמי שאין לו שלום מכל עבריו, והוא בעל מריבה, לא אומר עליו השם ופתי. אלא מונח הוא למקרי הרופאים, ומי שיש לו שלום מכל עבריו, רפואתו בידי השם. אומר רבנו החתם סופר תדע לך, בא שכן שלך, איך הייתי לבת ים, לפני חודש או שנה, הרב יוסי הייתי לבת ים, ניגש של היהודי, יהודי נחמד, אומר לי הרב, יש לי בת אחת, בת אחת. מה עשיתי לה חינה? שמחה, לפני החתונה. ספרדים נוהגים לעשות שמחה לאישה לפני החתונה. ב-11 בלילה השכן, שאני חי איתו בשכנות 20 שנה, 20 שנה אנחנו חברים, מתקשר למשטרה, שעה 11 בלילה יש פה מוזיקה, זה מפריע לי, גמור לסגור את המוזיקה. דופק שוטר יסם בטלפון, שעה 11 בלילה. אדוני, תכבה את המוזיקה. אומר לי, הרב, איך אתה רוצה שאני אחרש? אבל 20 שנה אני שכן שלך דודו. 20 שנה אנחנו חברים. אתה מזמין לי משטרה, בת אחת יש לי בעולם. אני עושה לכם. אומר רבנו, חתם סופר, אפילו מקרה כזה. אם אתה תחיה בשלום עם כולם, לרחוק ולקרוב, שלום, שלום. מה זה שלום? שלום של ערבים, שלום מרומים. עושה תורתי.
אהלה, דודו, מה חבור אותו, מה שלומך, דודו? לא באת להכין את אותך, מה לא באת? מה לא באת? אני זמן לך משטרה. אני יודע שאתה זמן, כי אתה עשת לי טובה לראות את המשטרה. כי השם קבע לי שבך ישראל השמחה צריכה להתעסק. אז כנראה הייתה גזירה שאשתי צריכה להתעלב, או הקלה צריכה לשבור רגל. היינו צריכים להזמין פרמטיק, אמבולנס, עם צ'קפלקה, אתם יודעים? והקדוש ברוך הוא רחם עליי, הוא הכניס לך בלב לשלוח לי שוטר שיפשיט את השמחה. אתה עשית לי טובה, דודו, אתה לא עשית לי דבר. אומר רבנו חתם סופר, מי שיחיה ככה כל החיים הולך. שלום, שלום לרחוק ולקרוב. הרחוקים והקרובים. אמר השם רפואתי ואני מרפא אותך. הרפואה שלך בידיים שלי, אתה לא תראה רופאים בחיים שלך. בחיים, אחים שלך גנבו את כל הכסף של הירושלמים. את כל הכסף. יש לך אחיות עניות. יש לך אחיות עניות, אין להם מה לאכול, זרוקות ברחובות, גרושות. יש לך אחים, ברוך השם, מפותמים, מדושני עונג, לקחו את כל הכסף. אתה לא רב איתם. אתה רואה אותם, מה שלומכם, אחים יקרים? איך אתם מרגישים? שיהיה לכם לבריאות, מה שלקחתם, לקחתם, שיהיה לכם אלף פעם לבריאות. אין אדם נוגע במוכן לחברו כמלוני, מה, אתה לא יכול לקחת שקל ששייך. אתה לא יכול, גם אם תרצה, אתה תבוא לגוע ואתה תתחשמל. אתה לא יכול. הקדוש ברוך הוא קבע אקסיומה בעולם, אם השקל הזה שייך לך, אף אחד בעולם לא יכול לגעת בו. ואם הוא ייגע בו, הקדוש ברוך הוא אומר, אני אחזיר לך שתי שקל. שתי שקל אני אחזיר. ואתה לא רב עם אף בן אדם בעולם. לא רב, לא רב. אומר החתם סופר, אתה בחיים שלך לא תיכנס ל-MRI, אתה בחיים שלך לא תעשה CT, אתה בחיים שלך לא תעשה בדיקת אולטרסאונד, אתה בחיים שלך לא יגע בך סכין, לא של מנתח, לא של רופא שיניים ולא של ליסטים. תשמעו טוב טוב מה שאומרים רבותינו, רבותיי, זה נקודה שאם אדם עולה עליה בתורה, הוא ניצח את כל מידת הדין, שכל התורה לא ניתנה אלא לעשות שלום בעולם, כותב רמב״ם. למה הבאתי תורה לעולם, אומר השם? מה, למה הבאתי תורה? חסר חוקים? חסר אמנות בעולם, חסר הנהגות בעולם, חסר פקולטות בעולם שמנהגים למדים איך להתנהג. אני הבאתי תורה לעולם רק בשביל דבר אחד. כל נתיבותי השלום, כל מה שהתורה צריכה ללמד אותך שאתה לא רב עם אף אחד. לא רב עם אף אחד. גם אישה שבעלה, שהיא חזרה מהמקווה ובעלה נרדם. נרדם. היא הייתה מעשה, קשרה אליי בוכה הרב, זה בעל זה, את פדיו מקווה, הוא רדום. מלא כל החודש לא מתייחס אליו, פחות ליל תבילה. את לא רבה איתו. יש לך עונש משמיים, את יודעת? את דיברת כנראה לשון הרע עם אחותך. דיברת לשון הרע כזה עסיסי, שלשון הרע הזה צריך לצאת לך פצעים, כמו מרים. כמו מרים, תמריה מצורעת. לקש בחורי זה אמא טובה לילדים את. הקדוש ברוך הוא רואה איזה אישה, מוסורת, איך את דואגת לבעלך? מה, אני אתן לך פצעים שתלכי ברחוב, תתביישי? אני יוצא לך כל מיני מוגלות על הפנים, כמו שעשיתי למרים. מה אני אעשה לך? אני אצער אותך בדבר אחר שאף אחד לא יודע אותו. רק את ואני יודעים אותו, אומר השם. במקום שתלכי לרופא עור עכשיו, אתחיל למרוח עליך כל מיני משכים, משכות של ים המלח ו... אני אתן לך שכשתבואי מליל תבילה, בעלך ירדם. ואת למחרת בוקר תגידו לו, בעלי, נרדמת, נכון? כמה אתה מסכן, כמה אתה עייף. אני יודעת שאתה אוהב אותי, אתה עייף, כל כך אתה עובד קשה. ואת לא רבה איתו, לא מחמיצה לו פנים, לא עושה לו פרינציפים, זהו, אני לא עונה לך מחר לטלפון. לא, השם עשה לי, זה מגיע לי. שלום, שלום לרחוק ולקרוב. בחיים את לא תראי רופא, תדעו לכם. אפילו עובדי עבודה זרה ושלום ביניהם, אינו יכול להם. גם אם תלך לתאילנד ותזקוף לבנה ותשתחווה לה. אבל כל מי שעושה לך משהו רע, אתה חי איתו בשלום. גם אם עשה לך את הרע הכי גרוע בעולם. רמס אותך, דרס אותך. אתה לא אומר לו מילה אחת. השם רצה כך. השם אמר לו כלל. והשם החליט כך. זה לא הגבאי. הייתי בבית הכנסת בנתניה שבוע שעבר.
סיפר לי יהודי, הגבאי של בית הכנסת, אומר לי הרב, הייתה פה אישה לפני 15 שנה, תלתה פה מנורה בבית הכנסת, לזכר ההורים שלה שמתו בשואה, בכנסת אשכנזי הייתי. ההורים שלה מתו בשואה, השאירו ילדה אחת. היא עשתה להם מנורה, הצבעה אותו בידיים שלה, תלתה אותו על הקיר של בית הכנסת. היא השקיעה את הדם שלה כדי לתלות את המנורה הזאת. האישה הזאת מתה גם בלי ילדים. זאת אומרת, המשפחה הזאת נכחדה מן העולם. לא נשאר מהם זכר אחרי השואה. והנה הגיע גבאי חדש, החליט שהמנורה הזאת היא, איך אומרים, לא מודרנית. וקצץ אותה, הוריד אותה. שם נורה אחרת. כבוד הרב, אני לא אמחה פה על כבוד המתים, אני לא אלך לריב עם הבן אדם הזה. אמרתי לו, לא. אני אספר לך סיפור, רבי ישראל סלנטר, בדיוק היה לו מעשה כזה. רבי ישראל סלנטר מייסד תנועת המוסר. היה יואר צייט של אמא שלו, אזכרה. והגיע הזמן שלו להגיד את המפטיר. וקם יהודי אחד ואמר, אני לוקח את המפטיר. ורבי ישראל סלנטר לא אמר כלום. שאלו אותו, רבי, גדול הדור, זה אמא שלך. איך אתה מוותר על הכבוד שלה? אבל אמא שלי נהנתה בגן עדן על הוויתור שוויתרתי, על השבטת המריבה שעשיתי, יותר מאלף מפטירים שהייתי אומר ביום הכיפורים. יותר מאלף מפטירים שהייתי אומר ביום כיפור. השמחה שיש לנשמה בגן עדן, שלא לא נוצרה עוד מריבה, לא נוצרה עוד קטטה, לא נוצרה עוד מחלוקת. תדעו לכם רבותיי, מי שעולה לנקודה הזאת, שהוא לא רב עם אף בן אדם, לא משנה מה יהיה. הגעת לבנק, הפקידה לא רוצה להפקיד לך את הצ'ק. למה? יש פה איזה קו קטן. נו, בחייך, אל תהיה כזאת קטנונית. תראי, הצ'ק 100%. מכירה אותי, אני 15 שנה בבנק הזה. אני לא מפקידה לך את הצ'ק הזה, ואתה לא תפקיד את הצ'ק, יחזור לי משכנתה היום. אדוני, אני לא מפקידה לך. אני לא יודע אם פה באמריקה, זה שייך הסיפור הזה, אבל אצלנו זה שייך. יותר גרוע פה, אצלנו, אם אתה לא, אתה לא תפקיד את הצ'ק הזה. גבר, נו תהי נחמדה, איך אומרים, פעג לי פינה, יאללה, לא נורא, את מכירה אותי, לא, אני לא בורח, אני חי פה, הנה, אני פה, משפחה, ילדים. אני לא מפקיד עליך. אתה לא אומר לה, איזה רעה, איזה רעה, איזה אישה רעה, איפה למדת, איפה, תגיד, קדאפי למדת, לא. תודה רבה לך, לא קרה כלום גברת, אני מודה לך, השם לא רוצה שאפקיד את הצ'ק הזה. השם לא רוצה שאפקיד את הצ'ק הזה. לא רב עם אף אחד. שלום, שלום לרחוק ולקרוב, אמר השם מורפאתי ואני ארפא אותך, לא משנה איזה עוונות יהיו לך. אתה הרפואה שלך בידיים שלי, אומר השם. אבל כי יריבון אנשים, אומר החתם סופר, אבל אם אדם הולך לריב, מה כתוב? ורפוא ירפא, מכאן שניתנה רשות לרופא לרפות. לך אתה רפואתך בידי הרופא. יצליחו, יצליחו. יש מחלות חסוכות מרפא, הם לא מצליחים לרפא. הם לא מצליחים. אתה, הגורל שלך בידי הרפואה. הרפואה התקדמה, הבריאות שלך התקדמה. אתה רוצה רפואה בידיים שלי, אומר השם? אתה לא רב עם אף אחד, לא משנה מה עשו לך. אמא אחת סיפרה לי, הרב, מה הגנת עשתה לילדה שלי בגן? איך היא בישה אותה ליד כולם ביום הולדת שלה? אני עם הגנת הזאת גמרתי. זכותך, צודקת. אבל תעשי ביטוח פלנטיום, אצלנו יש ביטוח זהב, ביטוח כסף, ביטוח בריאות, אני מתכוון. תעשי את הביטוח בריאות הכי טוב תעשי. כי למה אתה אומר לי את זה הרב? כי עכשיו הרפואה שלך בידי הרופאים. תעשי ביטוח השתלת איברים, תעשי ביטוח שיניים, כל הביטוחים שיש ברפואה תעשי. למה את בידיים של הרופאים עכשיו? כי את רבה עם הגננת. אז מה אני צריכה לעשות? יהודיה יראת שמיים? מה צריכה לעשות? צריכה להבין, ריבונו של עולם, אתה שלחת לנו את הצער הזה, וזה מגיע לנו. אני אפנה לגננת בנעימות, בדרכי נועם. תשמעי, אני חושב את הילדה לפגיע. תרצה, תקבל, תקבל. לא תרצה, תקבל, לא תקבל. זה רצון השם. גם הילדה תלמד, תדעי לך, ילדה יקרה, השם שלח לך צער, כדי שאני אצטער ואת אצטער. זה רצון השם. צריך לדעת לקבל צער בכם, יש עוונות, יש חטאים. הקדוש ברוך הוא פודה ומציל. זה העבודה שלו כל היום. השם ידבר כל העבודה שלו לפדות אותנו, אני והוא הושיע, אני רוצה להושיע אותך ממידת הדין האכזרי. אני לא רוצה שתגיע למחלקות הנוירולוגיות, אני לא רוצה שתגיע לכל המקומות המבהילים האלה. אבל אל תריב עם אף בן אדם. אפילו עובדי העבודה זרה ושלום ביניהם, אינו יכול, אני לא אעשה לך כלום.
כלום, תעבוד עבודה זרה, לא תחזור על זה בתשובה. אני לא אעשה לך כלום. בתיאוריה זה לא יכול להיות, כי מי שיעבוד עבודה זרה הוא יהיה כזה תמה שהוא כל יום יריב ויתקוטץ. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, גם אם הייתם עובדי עבודה זרה, אבל היה לך שלום בינך לבין כל הסובבים אותך, בין החברים, השותפים. תראה, אבל השותף הזה כל יום מאחר הרב. פתחנו עסק יחד. אני כל יום מגיע בשבע בוקר מתייצב בעסק, הוא מגיע בתשע וחצי עם פיוק וכוס קפה. הוא לא אכפת לו מהעסק, אני את הנשמה נותן לעסק. נכון, ומי קבע שזה ככה יהיה? הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא ממין שלצורך השלמת הנשמה שלך, זה מה שאתה צריך להתאמץ יותר ממנו. בכלל הרב מברסלב אומר, טובים השניים מן האחד. כל מקום שיש שתי שותפים, בעל ואישה, שתי שותפים בחנות, לא משנה. תמיד השתיים מצליחים רק בזכות אחד מהם, שהוא נותן את הנשמה יותר. והוא יכתוב את הפירות. תראו, בין בעל ואישה, תמיד יש אחד שנותן את הנשמה יותר. לפעמים זה האישה, לפעמים זה הבעל. הוא יזכה ליהנות מהנכדים, מהנינים. הוא יזכה ליהנות. טובים השניים מן האחד. הרב מברסלב אומר, תמיד הצלחה של שתיים היא תלויה באחד מהם. אז אתה זכית, ואתה תכתוב את הפירות. אתה תראה את הגידולים. אז על מה אתה הולך רב? על מה אתה אוכל את עצמך? על מה אתה מתקוטט? ותזכור מה אתה מרוויח. מה אתה מרוויח כשאתה משבית מריבה? מה אישה מרוויחה שהיא לא פותחת מריבה עם בעלה? מה היא מרוויחה? את לא תתקרבי לרופאים. יש אצלי יהודי, בהר חומה. הזמינו אותו לצילום MRI. היה לו כאבים בחוליות בעמוד השדרה, הוא אומר, תשמע, צריך MRI. הזמינו אותו לחמש ורבע בערב. זה צום, כל היום צום. הגיע בחמש ורבע, אמרו לפקידה, רק יגיש מישהי דחופה, אני צריכה להכניס אותו. נהיה שש, שש וחצי, הוא בצום. שבע, שבע וחצי, שמונה, תשע ורבע. תשע ורבע, אמר, עכשיו תורך להיכנס. אמרו, אבל תזמנו אותי בחמש ורבע? כן, מה נעשה, יש עיכובים. אומר הרב, אם לא הייתי יודע את התורה, שכל התורה לא ניתנה לעשות שלום בעולם, הייתי דורש במקום את הפיתורים שלה. הייתי דורש להביא פה את מנהל הדסה, עד שהוא יפטר אותה. ואני יודע לעשות מחלוקות ומריבות, אני מומחה בזה. אבל זכרתי, זכרתי שהתורה אמרה, תדע לך, שאם נתנה תורה בעולם, מנחת תפילין היום, אם שמת ציצית היום, אם ברכת שהכל על הכוס קפה שלך, אתה יודע למה זה צריך להביא אותך? למקום אחד. אתה לא רב עם אף אחד. לא משנה מה עשו לך. רמסו אותך, רשי הקדוש כותב בגמרא חולין דף פ"ט, ומתחת זרועות עולם, אומר רשי, מי מחזיק את העולם? מי שנרמס ונדרס על ידי הכל. מי שנותן לכולם לרמוס אותו, הוא מחזיק את העולם. נפשי כעפר לכל תהיה. רמסת אותי, אני מקבל את זה, זה השם שלח אותך. אתה לא מחזיק את ירושלים, את ארץ ישראל. תראו לכם, אומרים לכם, יש אחד פה באמריקה מחזיק את התורה בבני ברק. איזה צדיק, איזה צדיק. מחזיק את התורה בבני ברק. הוא מחזיק את התורה בכל ארץ ישראל, עשיר, תורם לכל הישיבות. איזה צדיק. אתה יכול להיות יותר צדיק ממנו. אתה יכול להחזיק את כל הקוסמוס. את כל התורה של אמריקה, את כל לייקווד. את כל מה שיש לך, מונסים, כל התורה שיש בכל אמריקה, אתה יכול להחזיק, כל העולם כולו, את כל התורה אתה יכול להחזיק, איך? איך? כשאתה נותן למישהו לרמוס אותך ואתה אומר לו, זה השם, זה לא אתה. אני לא כועס עליך. הבאת נגר לבית, והוא לא עשה לך את העבודה כמו שאתה צריך, כמו שרצית. או הבאת צבאי, ואתה לא מרוצה מהסיומות שלו, מהפינישים שלו. זאת אומרת, שמע, זה לא הכי יפה, מה אתה רוצה, מה זה מצוין, מה? אתה לא רב איתו, אני מוריד לך מהכסף, נלך לשופט, נלך לרב. כך קרה מגיע לך. השם קבע שאני לא יהיה לי קריות יפים. מה נעשה? אם השם היה רוצה שיהיה לי קריות יפים, היה שולח לי בעל מקצוע כמו שצריך, לא שולח. כנראה לא מגיע לי ליהנות מקיר כל כך יפה. מה נעשות? גם לקדוש ברוך הוא אין כיסא שלם. כתוב, אין הכיסא שלם עד שימחה שמו של המלך. גם לקדוש ברוך הוא יש כיסאות שבורים. מה נעשה? אתה לא רב איתו, אתה עשת לי עבודה כזאת, אדוני, אתה לא מקבל פה שקל. אני לא רב עם אף אחד. לא רב.
אצלנו התלמידים יודעים בירושלים, גם אם הם פוגעים במישהו, בוא קח את הפרטים שלי מהר. שלא יהיה מריבה, שלא תכעס עליהם. גם אם מישהו פגע בהם באוטו, קח מהר, בוא. מה אתה חושב, מה קרה פה? שלא יהיה מריבה, שלא יהיה קטטה. אתה אשם, לא אתה זכות קדימה. אתה צודק, אני אשם. אני אספר לכם עוד סיפור שקרה. ערב שמחת תורה האחרון, ניגש אליי יהודי אחד בבית הכנסת. יש לו בן ילד בן 3. כל הלילה הייתו בבית חולים, כאבים. חום גבוה. אומר לי הרופא, אחרי החדר מיון, אמר לו, תשמע, עשינו ספירה דם היד שלך. ומכל בן אדם יש 15,000 כדורות לבנות, ליד שלך יש 45,000. זאת אומרת, 95% זה המחלה. המחלה החשוכת מרפא הזאת. תתכונן, מחלה בשורות הרעות, מחר נעשה בדיקות בדיוק, נגיד לכם איפה המחלה. איפה זה התפרט אצלו. הוא בא אליי בערב שמחת תורה, אומר לי, ערב, זה המתנה שהשם נותן לי בחג הסוכות. אתה לא, מה אתה מוכן לעשות בשביל הבריאות של הילד שלך? מה שתגיד, ערב, גם עוד לירח. גם תגיע עוד לירח, אני עושה סולמות, עולה לירח. אתה מוכן לקבל עליך לעשות שלום עם כל בן אדם, לא לריב עם אף אחד? עד ראש השנה הבא? אמר לי, פשוט ערב. אני אתן לך דוגמה, אמר לי, כן. אחד השכנים קילל את אשתך, איזה מילים אמר לה. איזה גידופים אמר לה ליד כולם. את כזאתי ובעליך כזה. ואתה באת ושמעת את זה. ואתה רואה אותו למחרת במעלית, מה אתה אומר לו? מה אני צריך להגיד לו? רובן, אני יודע שאתה לא אדם כזה, זה אדם טוב. בטח היית עצבני אתמול, ככה דיברת. אני יודע שאתה לא אדם כזה. אני יודע שאתה בדרך כלל אדם טוב. אתה מסוגל לזה? זה יביא רפואה לילד שלי? אמרתי לו, כן. זה חתם סופר. אם אתה תקבל עליך או לריב עם אף בן אדם, החתם סופר יבטיח לך שהרפואה שלך בידי השם. אמרתי לו, אשתך תשתוק שעה כל יום, כי הגאון מבינה אומר, כל רגע שאדם חוסם את פיו, זוכה לאור הגנוז שאף בריאה ושרף לא יכולים לקבל. וזה כל פרי העולם הבא. אני לא מבין את זה. אבל כך אומר הגאון מבינה, שאתה שותק כשאתה רוצה להגיד משהו, ואתה שותק. אומר הגאון, זה העולם הבא שלך. ובזה יחופר לו כל עוון. לא התורה שלך מביאה לך עולם הבא, לא הצדקות שלך ולא התפילות שלך. דבר אחד מביא לך עולם הבא, אומר הגאון מבינה. מה אומנותו של אדם בעולם הזה? לשים עצמו כאילם. תשתוק כשאתה רוצה להעיר. תשתוק כשאתה רוצה לגנות. תשתוק כשאתה רוצה להתלונן. תשתוק, זה העולם הבא שלך. זה העולם הבא שלך. ככה כותב הגאון מבינה. אני לא מבין את זה, אבל זה מה שכותב הגאון מבינה. אמרתי לו, אשתך תשתוק כל יום שעה, לא כשהיא יושנת. במשך היום. אין טלפונים, אין שלום, אין להתראות. הילדים גם... אני מקבלת. אתה מקבל? כן. רבותיי, הוא בא בליל שמחת תורה, עמד באמצע הקפות ואמר, הייתי היום אצל הרופאים, והם אמרו שזה טעות. אין לו מחלה, זה בסך הכל דלקת קרום המוח. הילד בריא. קיבלתי עליי לעשות שלום. תראו מה כותב רבנו חתם סופר. כמה הדברים אמיתיים. יצא לי לדבר עם אדם שהיה חולה מחלה נוראית לפני הפטירה שלו. תעשה שלום. לא, הקלה שלי לא תתקרב לפה. אני כועס עליה, היא לא כיבדה אותי בברית. היא לא נתנה לי סנדל. אבל אתה הולך למות. אתה גוסס. אתה יכול להציל את החיים שלך. לא. כל התורה לא ניתן לעשות שלום. איזה שלום? שלום בין מדינות? שלום בינך לבין הסובבים אותך. שלום מכל עבריך. אבל מכל הגבולות, אשם גבולך שלום, חלב חיטים יסביעך. אומר החתם סופרים, מכל הגבולות יש לך שלום. יש אדם, חי בשלום עם השכני, חי בשלום עם אשתו, רק עם האחים שלו הוא לא מסמפת אותם. אין נצלנים, שאבא היה חולה, הם לא באו לבקר אותו. דוני, אין לך את ההבטחה הזאת. יש לך גבול פרוץ. אין, שלום עם כולם. שלום, איך אומרים, כללי. שלום עולמי, אתה לא רב עם אף אחד, גם עם גוי. הרמב״ם אומר, היום הכי שמח שלו בעולם היה מתי? שגוי הוציא את עמתו והטיל עליו את ממיו, והוא לא הקפיד עליו. שבא גוי, מחילה מהכבוד, עשה את הצרכים שלו על הרמב״ם שיושב בארכתי הספינה.
ואומר הרמב״ם, זה היום הכי שמח שלי בחיים היה. הוא לא אמר לו, תתבייש לך, מי אתה בן השפחה, אני בן הגבירה, מי אתה בכלל? השם שלח אותו. השם שלח אותו. זה היום שמח לרמב״ם יותר מהיום שהוא כתב את משנה תורה. ספר הרמב״ם כתוב בהקדמה שלו שהוא כתב אותו בא משה רבנו עם אדם זקן. בא אבא שלו מימון עם אדם זקן בצבע לבן, שרר לבן. אמר לו, הוא שואל את אבא שלו, אבא מי זה? אמר לו, זה משה רבנו, בא להגיד לך ישר כוח על הספר שכתבת. משה רבנו בא לו בחלום להגיד לו כל הכבוד על הספר שכתבת. יד החזקה של הרמב״ם. אומר הרמב״ם, זה לא היום שמח שלי, כמו שבא ישמעאלי והשפיל אותי עד עפר ולא כעסתי. והבנתי שזה השם. זה גם השם. יהודי צריך להפנים דבר אחד. יש פה ריבון לכל המעשים. אמרתם הבוקר, כדורי, אמרנו הבוקר בשתבח או לא, אדון כל הנשמות, ריבון, כל המעשים. כמו שאתם מבינים שפה אף אחד לא יצר את עצמו. יש פה מישהו שברא את עצמו? יש פה אדון אחד שעשה את כל הנשמות שלי, שלך, שלו, של הגוי. ככה יש רק ריבון אחד לכל המעשים. הוא עשה, עושה ויעשה לכל המעשים כולם. אין מעשה שהשם לא עושה אותו. אין. רק יש לו את השליחים. עד מהרה ירוץ דברו, ישלח אמרתו הארץ. כשהשם שולח את הדברים שלו לארץ, מה קורה? עד מהרה ירוץ דברו, יש דואר שליחים. יש לכם בו דואר שליחים? יש שליחים על קטנוע, יש שליחים בהליקופטר, יש שליחים לפעמים באופניים. כל אחד תלוי לפי המהירות שהוא צריך לקבל את החפץ, נכון? אנשים יש שליחים. הוא זרק עליך גזרה, מישהו צריך לבצע אותה עכשיו. השם גזר עליך להפסיד 1,000 שקל. עכשיו, מי הראשון שמבצע אותה? מי שזוכה בשליחות הזאת מהשם. יכול להיות מוסכניק, זה יכול להיות שאשתך פתאום תחליט לקנות עוד פעם ספה, אבל השבוע שעבר קנינו. לא אוהב את הצבע. מה נעשה? לא אוהב את הצבע. לא נכנס לי בעיניים. זה יכול להיות... ועד בית שהוא טוען, לא שילמת, אבל שילמתי, לא שילמת. ואין לך את הקבלות. אתה לא רב איתו. או הלוואה שנתת למישהו, לא מחזיר לך. הוא לקח את השליחות. אבל הלוויתי לך, אין לי. ואתה לא אמרת, תתבייש לך, לווה רשע ולא ישלם. אמרו לו את כל הפסוקים של התורה. אין לך? כן. השם החליט שיקח לקחו לי אלה שלא, הוא לא קרה כלום. אתה רואה אותו בכנסת בשבת, גוצ'אבס, גוצ'אבס, מה נשמע? אומר הפלא יועץ, אחד לווה מן האדם כלווה מן המקום. אם אתה הלווית לבן אדם ולא יחזיר לך, תהיה רגוע. השם יחזיר לך את זה עד הבית. כי אתה הלווית לשם, לא הלווית לבן אדם. אתה הלווית כי השם אמר להלוות. השם יחזיר לך את זה בריבית דריבית. אתם יבוא לך איזה חתן עשיר. איזה חתן ככה מכובל, עשיר. אחד תן כלום לחתונה, הנה תן הכל. הנה. כל ההלוואה שלך חזרה בריבית דריבית. ריבית דריבית. אבל אתה לא רב, לא מתקוטט. יש לך איזה גיס במשפחה, אתם החרדים האלה, איכסה איך אתם מתנהגים, איזה זה, תראה מה אתם עושים בארץ, איזה הפגנות, איזה... אתה לא רב איתו. אז כן, מה הוא רואה כל היום? כל היום מלעיתים אותו בסינה נגד התורה. מה, אתה צודק, מה אני אגיד לך? הלוואי נשתנה, הלוואי נחזור בתשובה יום אחד, גם אנחנו צריכים לחזור בתשובה. לא נכנס אותו לפינות. ויש לך, מי אתה בכלל? בזכותנו אתה חי, מה אתה, מי אתה? לא רב עם אף אחד, לא רב, לא רב. לא רב. שלום, שלום לרחוק ולקרוב. אמר השם הופעתי. את מי שכנעתי רבותיי? אף אחד. לא תריבו יותר. לא משנה מה עשו לך. מחשב אתה בא, יוצא מפה, מישהו חסם לך את האוטו. אתה יוצא מפה מהחניה, האוטו שלך חסמו אותך. ואתה מתעקר כבר חצי שעה, הוא לא בא ביניהם. אחרי 3/4 שעה הוא בא עם איזה בקבוק בירה ביד. מה אתה אומר לו? שליח נאמן של השם. שליח נאמן של השם, תודה לך שעיקפת אותי פה. כל עקבה לטובה. תודה רבה לך. זהו. אתה בחיים לא תראה רופא. לילדים שלך לא יהיה נזלת. זה לא אני אומר. פלא יועץ, שמעתם עליו, רבי אליעזר פאפו.
רבי יוסי מזרחי צריך לעשות להם טיול פעם אחת לרומניה. בולגריה. בולגריה, רבי אליעזר פאפו. בואו תשמעו מה הוא כותב, רבותיי. רבי אליעזר פאפו כותב כך. אומר הרב, רבי אליעזר פאפו, זכותו תגן עלינו, זה מעמיד יהדות ספרד. הוא כותב, מידת הוותרנות היא גזירת יהלום. ויתרת על משהו שאתה צודק. קנית יהלום 21 קרת, מה הכי גבוה יש? 24 קרת. קנית את היהלום הכי יקר בעולם. ולא תאונה אליו רעה. תשמעו את המילים שלו, אני מצטט אותו. בחיים לא יגיע אליך רע. ויתרת על מה שאתה צודק. היה לך יום חופש בעבודה, בא מנהל אמן, לא יכול לך את היום חופש הזה. אני צריך אותך, יש לי עומס. אמרו לו, אדוני, יש ועד עובדים, מי אתה שתגיד לי לא לקחת יום חופש? או בא אליך איזה אחראי משמעים, את שמע, אני לא יכול לך את היום חופש. אתה לא רב איתו, ולא בא לבית מקלל אותו בסלון שלך. אומר הפלא יועץ, לא תאונה אליו רעה, נדע לא יקרב באהלו. נדע לא יקרב באהלו, בחיים שלך לא יכנס שום צרה לבית שלך. מידת הוותרנות תחיה את בעליה ותצילהו מכל צרה וצוקה. מה טוב חלקה לא יודע אנוש ערכה. אנשים לא יודעים מה זה הדבר הזה. אם אנשים יודעים מה זה ותרנות, הם מחפשים למי לוותר. היית מחפש לוותר לצבאי. שהוא לא סיים את העבודה כמו שרצית, אבל לא נורא, לקחת הכסף, לא נורא. היית מחכה לוותר לגבי שיש את היורצייט שלך, והוא לא את הספר תורה של אבא שלך. והוא הוציא ספר תורה אחר. ואתה לא כועס עליו. לא אמרנו, אני לא בא יותר לבית כנסת הזה. היה יהודי אחד, פגשתי איתו בתל אביב, אמר לי, הרב, 20 שנה אני תוקע בבית הכנסת הזה. הייתי שם הרצאה. 20 שנה אני תוקע בבית הכנסת הזה. השנה באו אליי הגבאים, אמרו, תשמע, הבאנו חזן, שהוא גם יהיה חזן וגם התקיעות. אסור להם לעשות את זה. שולחן ערוך אומר, אין מעבירים תוקע ממשרתו. לא מעבירים תוקע, הוא תוקע זה חזקה שלו. אבל ככה הם החליטו. אתה צודק, מה אמרת להם? אמרת להם, איתכם אני גמרתי. אני לא בא יותר לבית כנסת הזה. אבל אתה לא יודע מה הפסדת, אמרתי לו. אם אתה היית, אמר להם, לא נורא, לא קרה כלום שהוא יתקע. אני מוותר. והיית בא לבית הכנסת הזה ושומע את התקיעות של זה שהחליף אותך. הייתה לך כזאת שנה מוצלחת, שבמה שאתה היית נוגע עניין זהב. אומר הפלא יועץ, מידת הוותרנות לא יודע אנוש ערכה. מה הוותרנות? לא על מה שאתה לא צודק, על מה שאתה צודק. אתה צודק, אתה מוותר. אישה צודקת, היא צריכה עכשיו לנסוע להורים שלה, בחג הקרוב. אבל בעלה לא נהנה שם. היא מוותרת, לא נורא, בעלי לא ניסה. לא ניסה. מוותרת, שלא יהיה כעס, שלא יהיה לך איזה מרמור בלב בחג הקרוב. אתה צודק, אתה צריך לקחת את זה, התור שלך הגיע. לא נורא. הגעת לבית מלון, לא נתנו לך את השירות כמו שהבטיחו. המזגן לא עובד כל כך טוב, האוכל. אתה אומר, חבר'ה, אני רוצה פה עכשיו קיצוץ במחיר. אני מוותר, לא נורא, לא נהננו, לא. יהודי אצלנו עשה בר מצווה, ההוא בקטרינג הביאו לו את כל הסלטים מקולקלים. כולם הלכו לאכול פלאפל למטה. אמר לי, הרב, כולם הלכו לאכול פלאפל. הגיע אליי עם הבעל האולם. אמר לי, מה אני אעשה? התקלקלו לי הסלטים, לא יודע למה. אונס. מה אתה רוצה ממנו? מה שתגיד, הרב. אתה לא תשלם לו כמה קבעתם, סכום, תוסיף לו עוד 2,000 שקל מתנה. מה? תוסיף לו עוד 2,000 שקל למצרים. תראה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני מוותר. השם אומר, אתה מוותר, אני חייב לוותר לך. יש שכר לפעולתך. רחל אמנו, את ויתרת. אני חייב לוותר לילדים שלך. את ויתרת. אברהם, אני לא יכול לשמוע לו. יצחק, אני לא יכול לשמוע לו. רחל, אני לא יכול לעשות לך כלום. הכניסו עבודה זרה לתוך בית הכנסת, אני חייב לוותר להם, כי את ויתרת גם. את ויתרת. כשאתה מוותר על מה שאתה צודק, השם מוותר על מה שהוא צודק. אתה מפעיל את אותו מידה בשמיים, במידה שאדם מודד מודדים לו. אתם מבינים מה זה לא יודע אנוש ערכה? איזה מתנה הביא לך השם שאתה מוותר על משהו שאתה צודק? איזה מתנה? עשית שיפוץ למישהו, פתאום הוא בא מחפש לך, תראה הפאנלים, לא כמו שרציתי, ומוריד לך כסף. ואתה לא רב איתו.
אתה לא אומר, תתבייש לך, הכסף הזה יהיה לך לתרופות. שום דבר אתה לא אומר לו. לא נורא, תודה רבה, שמחתי להכיר אותך, אני אפגש בשמחות. שק אותו. ויתרת על 1,700, 1,800 שקל. אשתך אומרת לך, פרייר, פרייר אתה, תמיד היית פרייר, זהו זה. בגלל זה אנחנו לא קונים פה דירה באמריקה, כשהיית פרייר. נכון, אשתי, אני פרייר. השם ציוות היהודי להיות פרייר. זה מה שהשם רוצה מהיהודי. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא יודע מה אתה הרווחת. מה אני אוותר לך עכשיו, אומר השם? מה אני אוותר לך? על מה אני אוותר לך? לא יודע, אינו שרקה. תדעו לכם, קיבלתם היום כזה, כזה מידע. אם אתם תחקקו אותו בעצמות שלכם, אתם תודו לי כל החיים שלכם. אתם תודו לי כל החיים שלכם. אתם בחיים שלכם לא תראו רופאים. זה יש פה ערבות של החתם סופר. זה לא דברים פירושים על התורה. רפואתך תהיה בידי השם. רפואה שלך תהיה רק אצל הקדוש ברוך הוא. אתה תשתה כוס תה, כל הבעיות בריאות יעברו לך. כל הספירת דם תסתדר אצלך. בלי לעשות בריכות, בלי לעשות כושר, אתה תהיה בריא. אתה תהיה אדם בריא. תבדקו. תבדקו את השם. כל התורה נתנה לעשות שלום. לכן אמרו חז"ל, לא תניף עליהם ברזל. ומה האבנים שעושות שלום בין ישראל לאביהם שבשמיים, אמר הקדוש ברוך הוא, לא תיגע בהם ברזל. בן אדם שיש לו יצר הרע ושומע ורואה ומטיל שלום, אומרת המשנה באבות רבי נתן, לא תיגע בו ברזל לעולם. לא כדורים, לא ברזל של ליסטים, לא ברזל של רופאים, ברזל לא ייגע בך. אפילו לרופא שינה לא צריך ללכת. מה? מי איזה ביזנס? רופא שיניים? בסדר. בסדר. אתם יודעים, שצריך לברך את הרופאים שלא יהיה להם עבודה. מה לעשות? שלא להם. מה לרופאים בבית עושה רצון השם? ככה שואל הרמב״ם. מה הרופאים עושים אצל מי שעושה את רצון השם? מה הרופאים עושים אצל? תדעו לכם, זה לא קשור, אתה חרדי, אתה אברך, אתה נגר, אתה עובד בסופר, אתה יכול להיות ראש אישי והכי גדול בעולם, ואתה לא מוותר על כלום. דרכו לך על הרגל הכי קטנה, אתה נוקם, אתה נותר, ואתה שונא, ואתה משהו. ואתה יכול להיות עובד בסופר, ומה שעושים לך אתה מוותר. זה יחיה יותר טוב מזה. זה עובד בסופר יחיה יותר טוב מהראש אישי. אתם יודעים למה? כי האמונה שלו גבוהה יותר מהאמונה של זה. והאדם נמדד לפי האמונה שלו, כי צדיק באמונתו יחיה. האמונה זה המדד לגובהו של האדם. כמה אתה מאמין במלכות השם? כמה אתה מאמין בשלטונו של השם? נו, שהיה כאן איזה פרופסור בהדסה ואומר לנו, אני אתן לכם ערובה שבחיים שלכם תבקרו בבית חולים. יש איזה רופא שיכול להגיד דבר כזה? באים רבותינו, פלא יועץ וחתם סופר, ואומרים, אדוני, תחזיק את מידת השלום. שלום. אפילו עובדי העבודה זה רב שלום, איני יכול, הם לא עשו לך כלום. אבל שלום מכל עבריו. אין בריאה בעולם שהוא רב איתה. אין. אין. לכן אומר רבנו אחידה, מחלוקת אחת דוחה מאה פרנסות. פעם אחת רבת עם אשתך, אבל למה אמבטיה לא מסודרת? למה? אז זה הפסדת מאה פרנסות ממני. למה לא קיבלת שאני רציתי שאמבטיה שלך תראה לא מסודרת? לא תתקלח בעוני גמור היום. מחלוקת אחת דוחה מאה פרנסות. והפוך, אומר רש"י הקדוש בסנהדרין דף כ"ו, פותר מים ראשית מדון, מי שמלא את פיו מים בתחילת המדון, מאה רעות הלכו לו בשתיקתו. ואם שתקת מאה צרות שהיו צריכים לבוא עליך, הלכו. בא לך להעיר לאשתך. בא לך לעקוץ אותה באיזה משהו. תפסיקי כבר לבזבז בוויזה, תפסיקי כבר. ואתה אומר, אני לא אגיד את זה. לא עכשיו. בערב על הכוס קפה ככה.
נגיד את זה בנחת, בעדינות, שאנחנו קצת בחובות, וכדאי להימנע מלגייץ את הוויזה. לא יגיע את זה בצורה של העקיצה. על השתיקה הזאת שלך, הלכו לך 100 צרות בחיים. 100 שוטרים היו צריכים לעצור אותך. תן לך רופורטים. 100 פעמים צריך לבוא למנהל של הבית ספר של היד שלך, למה הוא משתולל. אומר רש"י הקדוש, פותר מים ראשית מדון. מדון זה 100 דינים, הלכו לו בשתיקתו. הלכו לו. למה? לא לעשות בריבה. לעשות מחלוקת. שאין לך שנוי בעולם, אומר רבי יצחק אבו אב בעל מנורת המאור, כמו המחלוקת. שתינוקות מתים בעבוד מחלוקת. שמר אחי. אין לך שנוי בעולם כמו המחלוקת. לכן, אתם יכולים לראות, אדם כל החיים שלו עוסק בתורה ומצוות, והוא סובל איסורי וכולי, אומר הגר"א, למה? כי כל הטוב של העולם הזה תלוי במידות. כך אומר הגר"א, בעולם הזה לא נותנים לך טוב לא על השבת, זה בעולם הבא, לא על הכשרות, לא על הנידה, זה הכל בעולם הבא. לעולם הזה, למה נותנים טוב לאדם? אומר הגר"א מבינה באבן שלמה, רק על המידות. מה זה מידות? מבטל את הרצונות שלו, שלא יהיה כעס למישהו אחר. שלא יהיה רע למישהו אחר. זה הטוב והרע של העולם הזה. טוב לשמיים, טוב לבריות. כי פרי מעל עליהם יאכל. זה משימה לא קלה, תדעו לכם. יש יצר הרע חכם מאוד, סיפר לי אברך אחד אצלנו בחג הסוכות האחרון. אומר לי הרב, קיבלתי על עצמי לעשות סוכת שלום, אבל הפעם באמת אני לא אריב עם אף אחד. וכל כך התכוננתי לחג הסוכות, הוא אומר, באתי עם הכנה נפשית, הכל משמיים, כל מה שעושה זה הקדוש ברוך הוא, ורק הקדוש ברוך הוא. אני לא אריב השנה בסוכה, הוא אמר, אני לא אריב. מה שלא יהיה עם הבן שלי, אשתו לילי, אני לא אריב. והגעתי לחג הסוכות, הוא אומר, ויצר רע צופה רשע לצדיק, אתה הכנת שריון של כדורים, אבל הוא בא לך עם טילים, עם טילים. ומה קרה? תראו איזה יצר רע. אשתו, הוא נשא אישה גרושה, שיש לה ילד מבעל ראשון. ופתאום בשולחן בחג הסוכות התחיל לדבר על הגרוש שלה. אבא שחיה עושה ככה, אבא שחיה עושה ככה, אבא שחיה עושה ככה. זה פוגע בי. שולחן של חג את מדברת על הגרוש שלך, אני מבקש ממך, לא לדבר. והיא המשיכה. אומר, זהו, והשטן נכנס בי הרע, וקמתי בשולחן, חור יאף, והמלך קם בחמתו מגינת, משולחן מגינת הביתה, וכל החג נהרסתי, והייתי איתה במריבה כל החג. כמה התכוננתי הרע. לא עשתה תפילה על זה. מי שחושב שהוא יצליח לנצח את היצרה של המריבה בלי הקדוש ברוך הוא, שישכח מזה. שכח, עכשיו אתה תצא מפה, אתה תריב. הטלפון הראשון שאשתך עושה לך את הצועק עליה. מבקש מהשם, השם, תן לי לא להיות בעל פלגנות, לא לריב עם אף אחד השם, תן לי רק שלום, תן לי רק שלום. המברך את עמו ישראל בשלום, אתה בירכת אותנו רק בשלום, אין לך שלום, אין לך ברכה. אין לך כלי שמחזיק ברכה אלא השלום, יש לך תורה, יש לך צדקה, יש לך שבת, יש לך כשרות, אין לך שלום, אין לך ברכה. המברך את עמו ישראל בשלום, אם אין שלום בחז"ל אין כלום. אין כלום. אישה יכולה לשים כיסוי ראש, להדליק 7 נרות שבת, כולל שבת, לקרוא את התהילים, כל... אבל היא כל היום בעקיצות עם בעלה, יעקץ תורקץ. אין לך ברכה בחיים. אין לך ברכה. מה שאת עושה, את נכשלת. השלום זה כלי שמחזיק את הברכה. אם אין שלום, אין כלום. שלא יבוא אחד להגיד, עם אישה כמו שלי אי אפשר לחיות בשלום. אין דבר כזה. אם זה מה שהשם נתן לך, זה היכולות שלך, אין הקדוש ברוך הוא מניסיון לאדם אלא אם כן יכול לעמוד בו. זה התיקון של הנשמה שלך, אתה תברח מזה, אתה תחזור לפה עוד 1,000 פעמים עד שאתה תחיה עם האישה הזאת. לא תוכל לברוח מזה. תלמד לחיות איתו. זהו רבותיי, אני השתכנעתי. אני מקווה שגם אתם. תדעו לכם,
תנצלו מרופאים, היום המחלות בר מינן, איזה מחלות נוראיות, איזה מגפות, איזה דברים נוראים. הנה בא לנו הבטחה בתורה הקדושה. היסוד הוא, אין לך דבר בתורה שאין לו רפואה. אין הקדוש ברוך הוא מכה את ישראל למקדים רפואה למכה. זה יסוד. אין ביהדות חסוך מרפא. השאלה כמה אתה מוכן להקריב. כמה אתה מוכן להקריב. אין מושג כזה ביהדות חסוך מרפא. כרופאי לישראל ונגלה עוון אפרים. אם לא בראתי תרופה, לא תהיה מכה. יש תרופה. כמו שהגמרא אומרת, אש חזקה, מים מפעפעים אותם. ברזל חזק, אש מפעפעתו. כל דבר בטבע יש לו מבטל. כל דבר. השאלה מה אתה מוכן להשקיע. אתה רוצה לבטל את כל הבעיות הרפואיות שלך? יש לך אפשרות. תקבל עליך לא לריב. ויבואו לך ניסיונות קשים. אני לא רב. קבל זה רצון השם. עקפו אותך בתור לבית מרקחת, זה מרגיז. אני אומר בתור, למה את עוקפת אותי? אני הייתי פה לפניך. אבל לא היית פה, עכשיו נכנסת, ראית אותך. איך אתה מצאת היית פה? ואתה ממהר. בבקשה גבר. לא נורתי לפני, כך שלא ימריבה. תזכרו, מי שנרמס ונדרס על ידי הכל הוא מחזיק את העולם, אומר השם. אתה עכשיו החזקת את כל העולם. נתת שירמסו אותך. זה נקרא ביטול האישות. אין לי אישות, אני כלום, אני אפס. איך אנחנו אמרנו בכיפור? אני יודע שבעצמי שאין בי לא תורה ולא תפילה. ואני אפס אפסי וקש נידה ועצים יבשים לפני האור. מי אני בכלל? תזכור את זה כל השנה, לא רק בכיפור. מי אני בכלל? השם יתברך יעזור. עזרת השם, תזכור כולכם עוד לארץ ישראל. אמן. אין לכם מה לעשות פה במקום התמי הזה. רק בארץ ישראל יש לכם. תבואו לארץ הקודש, תעבדו את השם. ובעזרת השם נזכה כולנו ביד גואל צדק, בימכם בימינו תבשע יהודה וירושלים, ישראל ישכון לבטח, וכן יהי רצון לומר אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, אתה ברוך, זכות ישראל. רבי חנניה בן עקשיא אומר, אתה ברוך, זכות ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה. ויאביר, גדל וגדל, אמן.